I think we should be in bed, high as kites, day and night, giving head. כהנה עובד על אלבום חדש של הג'ירפות ומופיע עם הווקינג מן, אבל לא בגלל זה הזמנו אותו להתארח. האמת היא שגלעד כהנה לא ממש מעניין אותנו. זה לא אישי, תרבות באופן כללי לא ממש מעניינת אותנו, ולדבר עליה מעניין אותנו עוד פחות. אבל יש תוכנית וצריך להעביר את הזמן איכשהו. גלעד כהנה הסכים לנסות לעזור לנו. האם הוא יצליח? גלעד, קודם כל, לפני שנעבור לנושא הדיון האמיתי שאתה לא יודע עדיין מה, אוקיי, כאמור, אין לך שום מוצלח לקדם. תודה לאל, זה באמת. אשטון קוצ'ר וריאנה. תראה, אני מרגיש שאשטון לא טוב בשבילה, ואני אסביר לך גם למה. אני חושב שריאנה, אם אתה מסתכל לה בעיניים, אתה מבין שיש להם איזושהי אינסופיות. כאילו, ריאנה היא בן אדם שמגיע לו עדינות, מגיע לו הרסול. כאילו, כשאני חושב על ריאנה, אני חושב על טווח ארוך. אתה יודע, ריאנה בשבילי זה לא... אל תצחקי, הוא מדבר מדם לבו. לא, ריאנה בשבילי... אני עדיין בוכה. לא, באמת, זה לא יפה. בן אדם מדבר מדם לבו, ואת צוחקת. הנה, אני מסתכל, אני גם רואה עכשיו את האינסוף הזה. אנשים לא מבינים את זה, אבל אני חושב שריאנה היא... היא גוזל. היא גוזל פגוע שמישהו צריך לקחת אותו ולהחזיר אותו לכן. עכשיו, אם אני לא יודע אם אתה יודע... למה אתה פה? אתה תעשה את זה. את מקנה. אני יכול להבין את זה, את לא הראשונה. יש משהו בגוזלים שנופלים מהקן, שברגע שאדם נוגע בו, נגיד כמו החבר שלה שנגע בה באופן גם די אלים, אז היא לא יכולה לחזור לקן, כי האמא מזהה את הריח של האדם, וזה נגמר בעצם. אי אפשר לחזור לקן. אז אם ריאנה, מה המצלמה שלי? אם את רואה את השידור, אני הקן בשבילך. אם את ברבי, אני הקן שלך. גילי, הגעתי למסקנה שאתה בלתי מנוצח. הזננתי לנצל את היכרותנו הקודמת כדי דווקא לשאול אותך שאלה אמיתית לתוך הלב ולא מגניבה, אבל בסוף כל מה שבא לי לשאול אותך זה כמה להזזל טרנינגים יש לך בארון. זה לא כמה טרנינגים יש לי, זה כמה אני יש לטרנינגים שלי. אתה מבין מה אני רוצה להגיד, כאילו... בוא ניקח אבל את זה עכשיו. גיבור תרבות. עכשיו שהוא הפגין שוב את יכולת האלתור המילולית. לא, זה לא קשור לאלתור. רגע, אני לא, אני חייב לעצור שנייה. אני הקשבתי לדיון התרבותי שלכם. להג. אוקיי? לא, אני באמת הקשבתי, כאילו... אבל יש לי שאלה ממש מעניינת לשאול. לא, שנייה, אני בטוח. וגם אני בטוח שאתם מוגבלים בזמן. למה זה לא ככה מעניין אותי? בגלל שהייתי בחדר... למה אתה עושה את התנועה המשונה הזו? כי זה כתוב בתסריט. זה כתוב בתסריט. אני הסתכלתי במסך, ואתם דיברתם על דברים שכאילו עוסקים בתרבות, נכון? כאילו. ומה שמוזר זה שזה תוכנית התרבות הכי גבוהה בישראל, ורוב מה שהתעסקתם בו, זה באמת, זה פאקינג ביוב. אתם התעסקתם בביוב. בסוף דיברתם על איזו תערוכה שבאמת כבשה את כל העולם, היא מאוד פופוליסטית, ואין אדם שלא היה בה, ומי שלא היה בה חייב להתייחס אליה כי הוא לא היה בה, אז או שהיית בה או שלא היית בה. באמת, עכשיו אני שואל את עצמי, כאילו, למה אני פה? כאילו, מה אני עושה? שלמה ארצי ואייל גולן זה ביוב. לא, הדיון בין שלמה ארצי לאייל גולן זה ביוב. ביוב, ביוב חוצץ ביניהם. כי בסך הכל מה עשיתם? לא, מה עשיתם? לקחתם אייטם ממאקו, ששאלו מי הוא הזמר של ישראל, וניפחתם אותו, אייטם מיותר לחלוטין, שאגב התקשרו אליי ושאלו מי אתה חושב שהזמר של ישראל, ואני אומר, אני לא מבין, יש לי דברים לעשות, למה אתה מתקשר אליי עכשיו? על נושא כל כך מיותר. הרי מה זה הדבר הזה? זה כדורגל? לא באמת, מה זה סכנין חיפה? אני לא מבין. מה זה משנה? מה זה משנה שלמה ארצי אייל גולן? זה פאקינג בולשיט. מה, איפה הגיטרה הקלאסית יותר חזקה במיקס? זאת השאלה? אני רוצה לשאול אותך שאלה על כתיבה. בכיף. כי אני חושב שאין כמעט בן אדם שלא רוצה לכתוב. בטח בקרב צופי ערוץ 8, יש מלא אנשים שרוצים לכתוב. ויש אנשים שנורא קשה להם, באמת, יש להם מחסומים, קשה להם להגיע לכתיבה. קשה לך עם הכתיבה? לא, לא, אתה יודע שאני כותב קל. אני לא יודע בכלל. לא, לא, בסדר, ספרת לי את השר עוד בבית השכם ואת זה, אתה לא יודע. אבל אני שואל לך, איך אתה משתחרר, כן? איך אתה מגיע למקום הזה שבו אתה כל הזמן משוחרר, כן? שבו המילים כל הזמן משפריצות החוצה והכתיבה זורמת כל הזמן. אוקיי. תראה, אני... והאלתור הזה, כן. לא, אני אגיד לך את האמת. אני חושב שהניסיון ליצור הוא ניסיון שחייב להתחיל מהאידיוטיות של הקיום. כלומר, אתה חייב לשחרר ואתה חייב להיות חסר אג'נדה. כשאני כותב, אני אף פעם אין לי אג'נדה ואף פעם אין לי בעצם... אין לי מטרה. לא מסחרית וגם לא אומנותית, אגב. כלומר, אומנות כאיזשהו ערך עליון לא קיימת אצלי בכלל. אני מנסה כל הזמן לשמור על ה...
קוראים לזה רגרסיה, אתה יודע, לחזרה לילד. בשבילי לחזור לילד זה הגביע, לשם אני שואף, זאת הגיזה, זאת גיזת הזהב שלי. זה בעצם, אתה חייב כל פעם כשאתה פותח את הפה, להרשות לעצמך להיות אידיוט, כי רק האידיוט המוחלט יהיה מבריק. זאת אומרת שהרצינות והיומרה הן אלה שהורגות את היצירתיות. הן מכבידות, אתה יודע, מי שיש לו נטל גדול לסט, אז הוא פשוט, אתה יודע, הוא יקרוס. אני מאוד מסכים עם זה, אתה גם? לגמרי, לגמרי. הוא נופף פה בלהט. בוא נעסקמה הזאת עם החליאה. אבל טכנית, אנחנו מתעניינים בטכניקה, אנחנו באזור הביוב. סמים. זה מתחיל בראש, לא, אני שואל על הבירות שלך, אני שואל. בירות ולא סמים. זה מתחיל בראש, זה מתחיל על נייר ביד, זה מתחיל בהקלדה, איך זה קורה? אתה כותב הרבה, בהרבה מקומות. בוא נתחיל מזה שאני חושב שכתיבה חייבת לנבוע מתוך תשוקה, ולא לנבוע מתוך רצון להיות כותב. מי שרוצה להיות כותב, בעיניי, לא יכול להיות כותב. אבל אתה יודע שיש מלא, לא, הנה, לא, זאת נקודה מעניינת. יש הרבה אנשים שיש להם כאב אמיתי, יש להם רצון להגיד משהו, יש להם רצון להגיד את זה בכתיבה, ויש להם תשוקה לעשות את זה. זה רק לא יוצא. לא, בסדר, אתה דיברת על מאגר של גז שנמצא פה, ומאגר של כאב שנמצא בו, השאלה איך אתה מחבר ביניהם. והחיבור ביניהם נמצא דרך העובדה שאתה לא יכול לשלוט בגז. אתה לא יכול לשלוט, בוא נגיד, אתה לא יכול לשלוט במחצב שאתה עומד לגלות. אתה מדבר על משהו שקשור לנקודת מוצא, ובזה הייתה לך פה הסכמה של שני אנשים, כבר נבהלת, בסדר. כן, זה קצת גיל אותי. נכון, אבל יש לנו עוד 20 שניות. יש העניין של הביקורת. הביקורת היא מנגנון אחר. איך אתה שופט את מה שאתה עושה, כמו שאתה שפט את הטייטם שהיה פה, או דברים כאלה, שם זה מנגנון אחר. בוא נגיד, אני אגיד זה בפשטות, אני חושב שהעורך שבי, זה המבקר, הוא השכל, הוא בעיניי משני. כן? היוצר הוא מספר אחד.